בוקר טוב, אלי. בוקר טוב, חבר כנסת רועי. תשמע, אנחנו כאן היום הגענו, כי אנחנו מטפלים הרבה זמן בכל סיפור היבוא המקביל, כיוון שבין השאר הרבנות הראשית חוסמת יבוא מקביל, ואנחנו משלמים יותר על הסופר או רפורמת הקורנפלקס. וזה התחבר ליוזמה שאתה מקדם כבר תקופה ארוכה בגיבוי של שר הכלכלה ושר האוצר, לנושא חיבור מקולות. בוא ספר לנו על זה רגע, ולמה זה יכול להיות הפריצה דרך שחיפשנו. אנחנו מארגנים את כלל הקמעונאים הקטנים בענף המזון לקבוצה אחת שבמסגרת עמותה, אנחנו בונים להם מחסן מרכזי שיספק להם את המוצרים הרבה יותר זול ממה שהם קונים כיום. הפלטפורמה שלנו של מחסן מרכזי יכולה להוות בסיס מצוין לכל היבואנים החדשים, לכל היצרנים החדשים שרוצים להיכנס לענף המזון. אנחנו מסוגלים ליצור עבורם שרשרת הפצה אידיאלית שתגיע לכל נקודה ונקודה ברחבי הארץ. כדי לראות מה זה אומר, הגענו למכולת ותיקה מאוד בירושלים, כדי לשמוע מססון בעל המקום טיפה מה זה אומר. אז בואו ניכנס, נראה את זה. יאללה. רגע, ססון, כל בוקר טוב. בוקר טוב. לא סתם מארח אותנו כאן בוקר. כן, זה כיף. אני יודע שאתה עובד עם אלי לא מעט. אז רצינו לשאול אותך בטיפה מה זה אומר, למה אתה מתקשה לעבוד מול הגדולים, ומה יקרה אם תוכל להציג הפצה דרך המודל של אלי, הפצה חדשה, דרך יבואנים חדשים, מה זה עושה? תן לנו קצת דוגמאות, מה זה אומר? למה אתה לא יכול להתחרות ברשתות? בוא אני אתן לכם דוגמה. למשל, טסטר צ'וי שאנחנו קונים אותו מהחברה, בוא נגיד את הטסטר צ'וי. כן. הנה שזה טסטר צ'וי. אם אני קונה את הטסטר צ'וי דרך החברה, אני משלם עליו כמעט 33-35 שקל ליחידה, כן? ואז המחיר קופץ ל-40 ומשהו שקל למחירה, שבפועל הוא נמכר ברשתות בין 27-24.90. ואם יהיה יבוא מקביל, זה יכול להיות גם פחות מ-24. כמובן. ואז יהיה תחרות הוגנת, שאנחנו גם נוכל להתמודד עם המוצר. אז גם פה במכולת מוכרים את זה הרבה יותר יקר, באיזה 20-30% מהמחיר ברשת, וגם אם יהיה יבוא מקביל, גם זה יוכל להיות פחות. בדיוק. ואז יהיה תחרות. אז בעצם יש לנו שתי בעיות שאנחנו רוצים להתמודד איתם. אחת, זה שבעלי מקולות לא יכולים להתמודד מול הרשתות הגדולות, שחוסמים אותם באמצעות זה שהספקים מביאים מחירים שמראש הוא לא יכול להתחרות איתם. והדבר השני זה היבוא המקביל שדיברנו עליו אז ברפורמת הקורנפלקס. ברגע שיהיה מרכז הפצה אחיד, גדול, אפשר יהיה להביא יבוא מקביל ולהביא, כי אני מבין שגם פה שיש פה את ציבור דתי, סיפור הכשרויות למשל, אתה פתוח, אתה אומר, גם יש לי OU והרב של הולנד, ובדץ, וכל מה שאתה יכול למכור פה. כל כשרות שיש רשום על המוצר זה מספיק. אוקיי, אז זה גם יפתח פתח להרבה מאוד מוצרים שיוכלו להגיע לשרשרת האספקה ולהוריד מחירים. אז אנחנו נלווה את הדבר הזה ואת בעלי המקולות כדי שנראה שנוכל לתת פייט לגופים הגדולים ולהוריד מחירים. אוי, המטרה היא בגדול שגם במרכול שכונתי אפשר יהיה להציג אלטרנטיבה זולה ותחרותית לכל מוצר ומוצר שקיים היום בענף המזון. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי העניין הזה. תודה חברים.